עליזה ושמחה. מוזיקה זו היא מהמפורסמות מתחילת המאה ה-18. היא הוצגה באין ספור סרטים ופרסומות טלוויזיה. אבל מה היא, ולמה היא נשמעת כך? זוהי הפתיחה של אביב מארבע העונות של המלחין האיטלקי אנטוניו ויוולדי. 4 העונות מפורסמות בין השאר כי הן תענוג לאוזן. אבל חשוב מכך, הן מספרות סיפור. בזמן הפצתם באמסטרדם ב-1725, הן לוו בשירים שתיארו בדיוק את מאפייני העונה שוויוולדי ניסה להעביר למושגים מוזיקליים. בכך שהוא סיפק תוכן עלילתי למוזיקה אינסטרומנטלית, ויוולדי הקדים את זמנו בדורות. אם הייתם קוראים את השירים בזמן שמיעת המוזיקה, הייתם מגלים שהסצנות בשירים מותאמות היטב לדימויים המוזיקליים. מספרים לנו שהציפורים מברכות את האביב בשיר שמח, וזה בדיוק מה שהן עושות כאן. אך במהרה פורצת סופת רעמים. לא זאת בלבד ששומעים כאן רעמים וברקים מוזיקליים, יש גם ציפורים נוספות, רטובות, מבוהלות ועצובות. בקיץ, היונה מזמרת את שמה, טורטורלה, באיטלקית. לפני שסופת ברד משטחת את השדות. סתיו מביא ציידים להוטים הרודפים אחר תרפם. קונצ'רטו החורף מתחיל בנקישת שיניים בקור. לפני שאנו תופסים מחסה לצד מדורה מפצחת. ואז חוזרים לסופה, שם מתרחשות החלקות ונפילות על הקרח. בשבועות החורף הראשונים, השנה הישנה עומדת להסתיים, וכך גם חקירתו המוזיקלית של ויוולדי של העונות. רק בתחילת המאה ה-19, מוזיקה אינסטרומנטלית תוכניתית אקספרסיבית, כפי שקראו לה, הפכה לפופולרית. עד אז הרכבים גדולים ומגוונים יותר היו הכלל, עם כלי נשיפה מעץ, מתכת וכלי הקשה המספרים את הסיפור. אבל ויוולדי הצליח לעשות זאת רק עם כינור אחד, מיתרים וצ'מבלו. בשונה מבן זמנו באך, ויוולדי לא ממש התעניין בפוגות מסובכות. הוא העדיף להעניק למאזיניו בידור נגיש. עם מנגינות החוזרות על עצמן ביצירה, המזכירות לנו היכן היינו קודם. אז הפרק הראשון בקונצ'רטו אביב מתחיל עם נושא לאביב, וגם מסתיים איתו, מעט שונה מהפעם הראשונה בה הוא נשמע. זו הייתה דרך מקורית למשוך מאזינים, וויוולדי, שנחשב לאחד הכנרים הכי מחשמלים בתחילת המאה ה-18, הבין את הערך במשיכת קהלים. בקונצרטים כאלה הוא הופיע לפעמים ככנר הכוכב, ובאחרים הציגו את המוזיקאיות הצעירות של הפייטה, בית ספר לבנות בוונציה, בו ויוולדי כיהן כמנהל המוזיקלי. רוב התלמידות היו יתומות. הנגינה שימשה לא רק ככלי חברתי המתאים לנשים צעירות, אלא גם כקריירה פוטנציאלית עבור אותן נשים שהתקשו למצוא חתן מוצלח. גם בזמנו של המלחין, המוזיקה של ויוולדי שימשה כהסחת דעת עבור כולם, ולא רק לאצילים העשירים. 300 שנה לאחר מכן זו גישה שעדיין עובדת, והמוזיקה של ויוולדי עדיין נשמעת כמו סוסים צועדים. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.